בחיי ניסיתי כמה פעמים להצליח, ופתחתי עסק, ונפלתי ונכשלתי. פתחתי עוד משהו כעצמאי, נפלתי ונכשלתי. בפעם השלישית, היה לי איזה רעיון, זה היה בסגר של הקורונה. עכשיו, הייתי כבר מאמן ועושה תוכניות קצת, אבל לא הייתי מוצלח יותר מדי, והייתי תפרן בחובות. אבל הייתי איש מכירות טוב, תמיד היה לי לשון חלקלקה, תמיד היה לי כושר שכנוע. אז שכנעתי את אבא שלי, תקשיב אבא, נשבע לך הפעם זה יצליח, אתה חייב להאמין לי, תעביר לי כסף, תעזור לי. ואני לא יודע אם הוא עושה את זה מיוש, אבל הוא העביר לי את הסכום הזה שהייתי צריך, ופתחנו את העסק ונכשלתי. נפלתי גם בפעם השלישית. חזרתי לגור אצל ההורים. אבל אבא שלי עדיין לא ידע שהפסדתי את העסק. עכשיו, אני פחדתי פחד מוות ללכת לספר לו, אבא, הפסדתי את הכסף עוד פעם, נכשלתי. וככה איזה שבוע אני בבית ולא יודע מה לעשות עם עצמי. אין לי תואר, אין לי קורות חיים לשלוח, אין לי בגרויות, לא סיימתי 12 שנות לימוד, מה אני כבר יכול לעשות בחיים שלי? באתי לאבא שלי, אמרתי לו, אבא, הפסדתי את הכסף. ואז הוא אמר לי משפט ששינה לי את כל החיים. הוא אמר לי, עומר, לא נורא, קרה, תלמד מזה לקח, זה השיעור שלך לחיים, אתה תקום מזה, חזק יותר, תנסה עוד פעם ותצליח הפעם. באותו רגע זה כמו אייפון מת, שהטעינו אותו 100% אבל דרייב ומוטיבציה, וככה באמת פרסמתי בסטורי, חברים, אני חי וקיים, אני ברעננה, אני מאמן, ופתאום אני מפרסם את זה והתחילו עוד בן אדם ועוד בן אדם ועוד בן אדם, אנשים באים לתפריטים והתחילו לבוא לנו הביתה, מגיעים עליה אנשים ואין לי מקום לקבל אותם, באים עליה הביתה, אני מקבל אותם במרפסת, בסלון, הכלבה נובחת, אמא שלי צועקת על אבא שלי מהמטבח, הסלון וולגר, זה לא נראה טוב. אחד החברים ככה אמר לי, תקשיב, יש לנו בבניין, באזור התעשייה, משרד על הגג, קח אותו בינתיים, עד שלם. עכשיו שתבינו שאני הגעתי לרעננה מאילת, בלי כלום בחיים, אבל מתחיל לקבל אנשים, מתחיל לסגור חובות, שהמקום הזה הוקם מתוך באמת חזון ושליחות, להקים בית כזה שיבואו אנשים, שאני אלווה אותם גם דרך הכושר והתזונה ולתת להם את המענה הזה, והיום אנחנו עוברים למקום כזה גדול וחזק, ומפואר, ומושקע ומובזר, והכי מדהים שיש בארץ, אני מתחייב לכם על זה. ואני רק אגיד משפט לסיום, לא סתם סיפרתי את כל הסיפור הזה, אני רוצה שתיקחו מסר אחד. מי שלא מצליח בחיים, הוא לא ניסה מספיק. אנחנו נופלים וקמים, וקחו את זה לאיזה תחום שאתם רוצים. מי שמצליח, זה רק מי שניסה עוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם.